פאשן ישראל, הגעתי היום לאקדמיה של כנרת ממן בבוטיק יופי כדי ללמוד קצת יותר איך אפשר ללמוד להיות מאפרת וגם איך אפשר בכלל להתקדם יותר במקצוע הזה. היי, מה נשמע? בסדר גמור, מה שלומך? אני בסדר. קודם כל תספרי לנו על המקום ומה אנחנו יכולים למצוא כאן. אז אנחנו נמצאים באקדמיה, זה גם אקדמיה וזה גם בוטיק יופי. אנחנו עובדים יומיים בשבוע בתור אקדמיה, שזה מסלול בוקר, מסלול ערב. אנחנו מלמדים פה בעצם איפור קבוע, שזה היום כבר לא נקרא איפור קבוע, מיקרופיגמנטציה, זה אומר גבות בשיטה מאוד טבעית, איילנר, שפתיים בשיטה מאוד מאוד טבעית. רגע, בוא נעשה סדר. אני גם יכולה לבוא ולעשות את הטיפול הזה, ואני גם יכולה לבוא וללמוד כאן. נכון, שלושה ימים בשבוע את יכולה לבוא אליי, ואני מקבלת אישית את הלקוחות. ביומיים בשבוע אנחנו פשוט, אני יושבת עם תלמידות, קורס בוקר, קורס ערב, זה שתי דברים שונים ונפרדים לגמרי. יש לימודים ויש טיפולים. לפני שאנחנו מדברים על הבוטיק יופי, בואי נדבר על האקדמיה. האם אני צריכה איזושהי הכשרה, איזשהו ידע, אני צריכה שיהיה לי איזשהו רקע מסוים כדי לבוא ללמוד אצלך? אז פעם היה צריך להיות לך ידע בציור, אני מדברת על לפני 30 שנה. היום כל אחת מכל תחום שלא קשורה לזה מאוד יכולה לבוא ללמוד, יש כלים מאוד נוחים. את לא צריכה שיהיה לך את היד המציירת. הלימודים היום הם בהרבה יותר קלים, יותר נוחים, ויש המון המון היצע וביקוש, והלימודים הם מאוד טובים, כי אנחנו עובדים עם סרגלים נכונים, אנחנו עובדים בקבוצות קטנות של עד 4 בנות בלבד. מאוד חשוב לי לציין את זה, שזה בית ספר בוטיק קטן, שאני יכולה לגוע בכל תלמידה ותלמידה. תראי, התחום הזה הוא כל הזמן נע. כל הזמן יש טרנדים חדשים, דברים שיוצאים. אז מי שלמדה אצלך, איך היא בעצם מקבלת את ההכשרה המתאימה לאחרי שהיא מסיימת אצלך? היא קודם כל מקבלת תעודה בינלאומית, שיכולה ללמוד גם בארץ וגם בחול. הן עוברות קורס גם מקצועי, גם עיוני, גם הן יושבות פשוט על בנות שהן מודליסטיות ולומדות עליהן, והן לא יוצאות מפה עד שמבחינתי הן צריכות להיות מקצועיות אמיתיות מבחינה של לפתוח עסק, לפתוח מקום, להתקדם הלאה. ואיך הן מתחדשות? כל שנה יש לנו השתלמויות. כל מקצועית מבחינתי, גם שעובדת בזה 40 שנה, צריכה להגיע כל שנה להשתלמות, כל שנה להתפתח, לראות מה חדש בתחום, לראות איזה פיגמנטים יש. הפיגמנטים היום מאוד טבעיים, עדינים. לא לעבוד עם פיגמנטים על בסיס שמן, היום הכל על בסיס מים. אנחנו יותר בעד טבעי. כמה שיותר טבעי, יותר טוב. אז מבחינת השעות הלימוד, איך זה עובד? שעות הלימוד זה עובד קורס בוקר מ-10 עד 1, ויש לנו קורס ערב שהוא מ-4 עד 8. טוב, בוטיק יופי, יש הרבה שיטות. איך את יודעת מה השיטה המתאימה לי? קודם כל, כשלקוחה מגיעה אליי, אני יושבת, עושה לה הדמיה, רואה את האור שלה, רואה את הצורת גבה, רואה אם אני צריכה לפתוח לה ולהרים לה את העין. כל גבה אני מתאימה ללקוחה לפי מבנה הפנים שלה. יש המון שיטות, כל שיטה נכונה לי ללקוחה הספציפית שלי. ולכן כשהיא באה, אני לא מתחילה לעשות כלום בלי שאני עושה הדמיה מראש. תראה, אנחנו נשים באות עם רשימת מקולת. מה הקו האדום שלך שאת לא תעשי? קו אדום שלי זה לא לעשות גבות שחורות, כהות. אני לא בעד גס, אני בעד טבעי. אז הקווים האדומים שלי זה אך ורק טבעי. ולגבי הטרנדים? טרנדים, אנחנו מלמדות את התלמידות, אבל עם כל הכבוד לטרנדים, לא לכולם מתאים. למשל, יש היום שיטה של גבות מאוד מאוד עבות ועל כל הפנים, זה לא מתאים לכל אחת. אני כמקצועית אמיתית צריכה להתאים את הגבה הנכונה, את האיילנר הנכון, את השפתיים הנכונות, ללקוחה שיושבת מולי, לגיל שלה, לאור שלה. אז רק למען הסדר הטוב, תעדכני מה אפשר למצוא אצלך בטיפולי היופי? בטיפולי היופי אפשר למצוא אצלנו בעיקרון הכל, שזה שיטת השערה, שזה איילנר, ריסים, שפתיים, הרמת גבות גם, יש משהו כזה. יש לנו פה בעצם הכל, האמת. טוב, שנה חדשה, מה את מאחלת לעצמך ומה אנחנו נראה בהמשך? קודם כל, אני מאחלת לא רק לעצמי, לכל עם ישראל, שנה טובה, פרנסה טובה ובקלות, וההמשך אין לו סוף.